שלום לכם, אנחנו ממשיכים בז'אנר הפופולרי שלנו, הפודקאסט. והפעם עם הפרופסור דוד פסיג, ויהיה מרתק ביותר, אבל לפני כל דבר אחר, חסות אחת בבקשה. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? אלה المشاهدين من غزة ومن كل أنحاء البلد تعرفوا هاي القناة اسمها توف توف بالعبري جيد. In 1967 into the Gaza Strip there were about 20-25 mosques in the whole strip. Today there are a good several hundred. I asked myself where was I when this one was murdered and that one was murdered? Where was I? I don't want flowers in the gun barrel. I want flames and sparks. Soldiers were more afraid that they will arrive at the court of law on trial than to protect their own lives. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. לפני כל דבר אחר, לכם מגיע תודה, אתם התורמים שתרמתם, ולכן יכולנו להרים את הפרויקט הזה. למעלה מ-150 פרקים כבר קיימים, מדובבים, על כך לכם תודה. והפודקאסט, הפודקאסט שלנו עם דוד פסיג, יהיה מרגש מאוד, חשוב, מעמיק, נדיר. איך תראה המפה הפוליטית אחרי המלחמה? שאלה חשובה מאוד, והשאלה השנייה, האם ננצח במלחמה? זה לא כל כך ברור, תשמעו טוב את החדשות בימים אלה. וגם הגדרת הניצחון. מהו ניצחון? מהי הגדרת הניצחון? גם העניין הזה לא ברור אטומו ולבסוף. נושא חשוב וקריטי ביותר, לאן צועד האסלאם העולמי. לא רק אצלנו, לא רק במזרח התיכון, בכל העולם כולו. מרתק וחשוב. דוד, סכם לי את מצבנו כרגע. איפה אנחנו? אנחנו יחסית להתחלה, כמובן, כולם יודעים, אנחנו די חזרנו אל הקשיחות שמתאימה לאזור הזה. כן, חזרנו? כן, די. אני לא, הרי לא, זה מה שנשמע, מה שברגע שנגמרת הפוגה ומדינת ישראל אומרת לכל החבר'ה שלה, תחזרו הביתה, זה משדר יפה לאזור שלנו. וזה טוב. ככה מנהלים מסע ומתן. הולכים. תלך בשוק ותראה איך שזה עובד. טוב, אני הולך. אני אגיד לך, בוא, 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 בוא. כן, זה בשוק באיסטנבול, אני זוכר את זה החוויה הזאת, כל הזמן, ואוי לך אם אתה לא עושה את זה. אם אתה לא עושה את זה, הם צועקים עליך איך אתה מתנהג. נכון, אתה פרייר. אמרנו מחיר ואתה לא מתווכח. נכון. איך נלך הביתה? טוב. אתה בעצם את כל הקשיחות או קישחות או היקשחות שלנו בונה על זה שאמרנו לאדון סינואר, לך לכל הארוחות, אנחנו צריכים את המסע ומתן. זהו. וכל יתר מה שאנחנו עושים שם זה לא מי יודע מה. תראה, אני לא בתוך העניינים הטקטיים בשטח. אף אחד מאיתנו דרך אגב, יש ערפל ואני יודע שלא אומרים לנו את כל מה שמתרחש. תן דוגמה. למה שאני אגיד? טוב, בסדר. אוקיי, אבל זה ברור שיש פה מהלכים שרק לאחר מכן אנחנו נראה מה נעשה. אבל בהנחה שבאמת אנחנו לא יודעים, מדינת ישראל מראה אחרי הרבה מאוד זמן שהיא מתכוונת למה שהיא אומרת. וזה טוב. כי זה מה שיביא שלום. וזה מה שיביא בסופו של דבר. שלום אמרת? כן, גם שלום. דוד, אתה שתגיד את זה? כן, לא זה. יש שלום בינינו לבינם? ודאי, אין. אחרי שלום אוסלו, אני הפכתי להיות פקטיקן גדול. לא, לא, אין. הנה, עכשיו אני חוזר לחשיבת עתיד. אין עימות בהיסטוריה שלא הסתיים. יש כאלה שלקחו 100 שנה, ויש כאלה לקחו 300 שנה, ממוצעים בערך זה משהו כמו בין 150 ל-200 שנה. עימותים רציניים מאוד. ובתוך העימותים הללו יש עליות ומורדות. בסופו של דבר, זהו, יא, מספיק, כולם נשבר להם. זה לא, זה מאוד טבעי. מה שאתה אומר הוא שאנחנו במלחמת, בוא נאמר, 123 שנים לערך. נכון, מאז התחילת הציונות. האמת היא שהתאריך היותר חשוב לדעתי, שממנו אפשר להתחיל, זה הצהרת בלפור. כי אז האזור שלנו הבין שקורה משהו. שהולך לקרות משהו. אוקיי, ולכן הם גם אומרים את זה הלוך חזור פעם אחר פעם, שזה היום ונורא. ולכן אולי משם צריך לספור את ה-150 שנה. ולכן זה מתחיל להגיע, דרך אגב, זה מתחיל להגיע לאמצע ה-121. ואתה צופה שבסוף הדרך, נא, כשאני, אתה יודע מה, אני אלך ממקום אחר, אני מסתכל
העם שמולו אנחנו עסוקים בתחתושה גדולה מאוד, משמע הפלסטינים, ואני מרגיש סוג של ייאוש, כי אני אומר לעצמי שאנחנו תקועים עם אחד העמים, מה אני אגיד לך, הכושלים ביותר בהיסטוריה, תסתכל על המנהיגות שלהם במשך 100 שנים, בול 100 שנים, מאז המופתי, ועד ימין המופתי הצעיר, ואני אומר, מה הסיכון שלנו להתמודד איתם, עם הרשע, עם הטרוף? כל הסכסוכים למיטב הבנתי בהיסטוריה, זה היו התקופות, היו תקופות כאלה. תחשוב מה אנשים חשו כלפי גרמניה. באמצע, בין מלחמת העולם הראשונה, לפני מלחמת העולם הראשונה, אוקיי, מה אנשים חשו כלפי יפן, במזרח, אנחנו רחוקים משם, אנחנו לא רואים איך יפן הייתה מאוד אגרסיבית לאורך הרבה מאוד זמן. וכל הזמן הייתה תחושה של אי אפשר, אי אפשר יותר. תמיד יש את השלב הזה באימותים, שכולם מיואשים, שזה טוב. שכולם מיואשים. כן. כן, כי אז אומרים, די, באמת, נגמר להילחם. אפשר לומר שזו הייתה אווירה פוסט מלחמת העולם הראשונה, אבל זה כשל שם לחלוטין כל ההסדרים, עובדה השנייה. ואחרי השנייה החזיק מעמד עשרות שנים. יפה, יפה. בסדר. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, האם אתה רואה לנגד עיניך סיום עידן המלחמה, מין כזה נמאס כבר, או שאתה רואה שלום? לא. דבר שאני לא יכול לראות אותו. אנחנו נמצאים כרגע בשלב של הכרעות. זה השלב. אנחנו התחלנו אותו, זה העשור הזה. אוקיי? בדרך כלל, במודל הזה של פתרון סכסוכים היסטוריים, יש שלב שכולם רוצים, שאומרים, אנחנו רוצים להכריע. הם רוצים להכריע אותנו, אני מקווה שזה ברור. עכשיו אנחנו החלטנו, כי עכשיו אנחנו רוצים להכריע אותם. עכשיו, בתהליך הזה, בהיסטוריה, או שבאמת אחד מכריע את השני, ואז יש נגמר. תקופה של שלום, וזהו. אף פעם זה לא נגמר לחלוטין, יש עוד איזה סיבובים יותר. גלי הדף. אוקיי? אבל אם זה, אם יש הכרעה, אז נכנסים לתקופה של הסכמים. בהסכמים הללו, לאט לאט נבנית אפילו אחווה לאורך זמן. האם אני צודק שבוא נאמר בדורנו, יהי הדבר שראי, אנחנו לא נראה את זה, נכון? הערכה שלי זה באמצע המאה ה-21. אני ואתה לא נהיה פה. לא, לא, אני אמצע המאה ה-21, אני אתחייב עוד ליד השולחן הזה, אני יושב פה, ואתה גם תבוא לפה. אתה תהיה דבוק לשולחן. כן, אני לא אבטר בכלל, וגם אתה תבוא. סקור, הבטחתי לך. טוב, בסדר, נו, אז זה לא הכי סימפטי, אני צריך, הולם את מה שאני חושב שבסיבוב זה של חיי, לא יודע אם יהיו סיבובים אחרים, אני לא אזכה לראות את השלום. אני לכן גם לא מקבל לו. אני רוצה סידור, אבל גם אין סידור. תראה, צריך להגדיר מה זה שלום, אוקיי? רק כאנקדוטה. זה לא אהבה. אוקיי? שלום זה אינטרסים, זה צחוקים אחד על השני, זה אפילו התנסות אחד על השני, אבל חיים. חיים. חיים ביחד. טוב, אני רוצה, מבין כפלי דבריך, רוצה לעלות עוד נקודה אחת, נקרא לזה בפתיח הזה שלנו, במבוא הזה שלנו. אתה דיברת על מלחמות ארוכות. והאמת היא שכבר אתה מלווה אותי בשתי מלחמות, ובשתיהן ניבאת בניגוד לכל העולם. היית פה או בשבוע הראשון או השני לפרוץ מלחמת רוסיה, מלחמת אירופה, מה שאני מכנה. כולם אמרו, שבוע, 10 ימים, הכל נגמר, אתה ישבת פה ואמרת, חבר'ה, זה שנים, וזה גם כתוב בספר שלי שזה שנים, וצדקת בינתיים, ואותו הדבר אתה אומר על המלחמה הזו. הערכה שלי, שזה ייקח בין 3-5 שנים, עם תקופות תפוגה, כמו שבכל המלחמות, אבל זה יהיה פרק שאנחנו נקרא לו 5 שנים. אגב, גם מלחמת השחרור, היו בה הפוגות. אם אינני טועה, היו שתי הפוגות. אבל מלחמת השחרור היא חטיבה אחת, היא חלק אחד, מערכה אחת. ולכן, אם אני קורא נכון, אם, הכל באים, אם אני קורא נכון משך של תהליכים, אז זה היה המשך של התהליכים הללו, בסופו של דבר מצביע על כך שאנחנו עם עליות ומורדות, נגיע להערכות ולהכרעות הכוונה, ו... ככל שנהיה מאוד דבקים במטרה, אז יהיה פחות זמן. ככל שאנחנו נתמהמה קצת וקצת ניתן לאחרים, אז זה יימשך. ולראה, המשך הוא בדרך כלל בין 3-5 שנים. אנחנו בנויים לעמוד בדבר כזה? הנה, זו עוד קונספציה. פשוט התרגלנו משום מה
למלחמת ששת הימים. וואו, באם, טח. אין כזה דבר. שלושה שבועות נראה לנו, כל המלחמות בעולם. היה שלושה שבועות. כן, כל המלחמות בעולם, אף פעם לא בסדרי גודל של שבועות. תמיד זה בסדרי גודל של שנים. אנחנו פיתחנו לעצמנו איזושהי קונספציה, שאנחנו לא נחזיק מעמד יותר מאשר כמה שבועות. הכלכלה תקרוס וזה. זה לא יאומן המערכת הזו שנקראת המערכת האנושית. היא מתאימה את עצמה והיא יצירתית, והיא מוצאת דרכים לחיות אפילו במצבים קשים. הנה מאיר אוחנה דלה את ההזדמנות ושלח לנו שאלה. אני אקרא את ההתחלה ואני אשלים בספרו, כלומר ספרך, המפלה החמישית, הוא, אתה, מזהיר מפני מלחמת אזרחים בישראל לקראת עצמאות המאה, שנת המאה שלנו. אז יש לנו עוד כמה עשרות שנים, והאם אתה חושב אכן במצב הנוכחי שזה מהיה, ולמה דווקא בשנת המאה? אני טוב, ליתר דיוק זה לא בשנת המאה. כן, בשנת המאה אנחנו נבוא כבר עם הפתרון למצב שגרם לאיזושהי קונפליקט, עימות חברתי. אוקיי, אבל הרעיון הוא מאוד פשוט. מדינת ישראל הוקמה על בסיס מה שאנחנו קוראים לו ברית גורל. זה קבוצות שונות, עם דעות שונות, עם רעיונות שונים ומטרות שונות למדינה, מה זה מדינת ישראל. אבל הם עשו ביניהם איזשהו ברית ואמרו, בואו, קודם כל נבנה את המדינה על מנת שהגורל שלנו לא יחזור על עצמו. בדרך כלל, מדינות שהוקמו ב-300 השנים האחרונות, פחות או יותר, הוקמו גם כן על בסיס איזשהו גורל שהיה המניע של התהליך של הלאומיות הזו. בדרך כלל, הדבר הזה מחזיק מעמד, הברית הזו מחזיקה מעמד, 4 דורות. וואלה? כן. דוגמה? דוגמאות למחביר ארצות הברית. אוקיי? תיקח אפילו את ארצות הברית. ואז פרצה מלחמת אזרחים. ואז מלחמת אזרחים. אוקיי, למה? כי אחרי 4 דורות אתה בונה את הבית, ואחרי זה אנשים אומרים, אוקיי, עכשיו בוא נחזור. שר לי שאני מנדנד לך על מנת להיות משוכנע לגמרי עוד דוגמה של 4 דורות. עוד דוגמה זה מעניין, גם צרפת. בלאומיות שלה, כשהוא הוקמה, הרי הם שחטו אחד את השני בצורה בלתי רגילה. בזמן המהפכה. בזמן המהפכה. הדבר הזה שבו אתה מגיע לשלב שבו הקבוצות אומרות, זהו, עכשיו בנינו, עכשיו אני רוצה להכניס לתוך זה את הערכים שהתכוונתי. בשלב הזה אף אחד לא מתפשר. כי ההתפשרות היא רק כדי לבנות. ואז בתהליך הזה מתחילות להיות מחלוקות קשות מאוד, שבדרך כלל יש להם איזה קליימקס. הקליימקס זה רצח של מנהיג, או איזשהו עימות פיזי בין 2 או 3 קבוצות. יש מקומות שזה לוקח חודשים, יש מקומות שזה לוקח אפילו שבועות, וזהו. ואז כולם אומרים, וואו, קטסטרופה, מה אנחנו עושים, מה השטויות שלנו? ואז מתחילים לבנות את אותו רעיון הגדול, הרעיון הגדול שיוביל את אותה ישות לאומית למאות שנים קדימה. האם רצח רבין היה חלק מזה? כן, בדיוק, הוא רצח רבין. זה בדיוק 60 שנה אחר הקמת המדינה, לוקח עוד 20 שנה, ובדרך כלל מלחמת אזרחים, זה לא 100 שנה. 100 שנה שהשואל שאל, זה כאשר כבר יש פתרון. התהליך כולו לוקח בערך 100 שנה. מאיר אוחנה, אני מקווה ששמעת את התשובה ואת התיקון לדבריך. אבל כרגע יכולות שניצלנו בגלל המלחמה הזאת? בגלל המלחמה הזאת. רגע. כי חזרנו לברית הגורל. שנייה. אני רוצה לחדד דבריך ותמשיך לפתח את זה. אתה אומר שאכן, מנקודת זמן מסוימת, 60 שנה לאחר הקמת המדינה, משמע רצח רבין, שם יש איזה אותו שבר שהוא סוג של בעצימות נמוכה, מה שנקרא, לא חשוב. מלחמת אזרחים שמתחילה, ואחר כך באה התגוששות הגדולה, בעיקר בשנה, שנתיים האחרונות, שנה האחרונה. בעצם כבר התחיל קודם ההתגוששות הגדולה. זה תמיד תהליך. הפניות, אוקיי. וקרה לנו נס, אתה לא יודע למה אתה זורק אותי. אני לא מעז לומר את זה, קרה לנו נס השבעה באוקטובר, כי כן, אוי לא לנס. אוי לנו, זה, כן, נכון. כן, כן. הביצוע הזה קשה מאוד, אבל קרה לנו, נאמר, אירוע היום ונורא, שהוא סיים את מלחמת האזרחים. אולי, בוא נגיד לזה, הוא סיים את המומנטום. הנורא. הנורא שהיינו נעים לקראתו. עכשיו, זה עוד, המחלוקות עוד נשארו. זה לא נעלם. אוקיי? המחלוקות יחזרו, אבל אנחנו נהיה הרבה יותר זהירים. טוב, אני רק העיר עוד הערה קטנה. ואנחנו נהיה זהירים משום שהברית הגורל שלנו התחזקה. נהדר, אני רוצה לחזור לעניין של ברית גורל.
ועוד יותר לפני כן לחזור להגל הקשיש והטוב ולעורמת ההיסטוריה. בעצם אתה סוף סוף הראשון ששם לי מול העיניים את הדבר שאני קורא לעורמת ההיסטוריה. כלומר, כל אימת שקורה משהו היום ונורא, אני מנסה לחשוב על פי צו, כן. על פי הצו של הגל, עורמת ההיסטוריה, לחשוב קדימה 5 שנים, נגיד איזה דבר טוב יצמח מזה, ואני לא הצלחתי לקבל מענה עכשיו, אתה נותן לי מענה. אתה אומר, הדבר הטוב שאולי קרה, הורדת הרף של אבל מלחמת. בוא, אני רוצה קצת... לתחכם את זה. לתחכם את זה קצת. יש טוענים, אוקיי, יש לא מעט אנשים שטוענים שאין עורמה בהיסטוריה. כי ברגע שאתה אומר שיש עורמה בהיסטוריה, הכוונה שיש איזשהו יד מכוונת. הרבה אנשים אומרים, אין יד מכוונת. אוקיי, דוסטויבסקי אמר, אין כלום בהיסטוריה. אז דוסטויבסקי היה אפילו מאוד פסימי, הוא בא וטען שההיסטוריה זה בסך הכל גרזן אחרי גרזן אחרי גרזן, שכל אחד מרים פעם אחר פעם, עם תקופות ביניים, בין הגרזנים הללו. ואגב, הוא טען שמי שמרים את הגרזן בדרך כלל זה המונים, זה לא האליטות, זה לא רעיונות. זה המונים שמרגישים שהאליטות ניתקו את עצמם מהן, והן לא מקשיבות להן. אתה מסכים איתו? כנראה אני, לא כל כך. לא, אני לא מסכים לזה. אני חושב שיש איזושהי תבונה באבולוציה, אוקיי? אחרת, איך תבין אבולוציה? זה קשה מאוד להבין משהו, את זה. אני אגיד לך עוד משהו. אינני יכול לחשוב על עמי, האם אתה יודע לאיזה עם אני שייך? אתה יודע, נכון? אינני יכול לחשוב על עמי, בלי הרכיב שקדם לאידיאולוגיה והרכיב של האידיאולוגיה. הרכיב שקדם כמובן זה המערכת הדתית על כל סוגיה. במודרנה, האידיאולוגיה. יש אידיאולוגיה כן, בעם. כן, יש אידיאולוגיה בעם הזה, וגם לאידיאולוגיות יש קצבים ויש מחזורים ויש עקומות, אנחנו קוראים להם. המילה עקומות היא יותר טובה. וחשוב לזכור, אני אומר את זה שוב, יש כאלה במיוחד בפוסט-מודרניזם למיניהו, שאמרו שאין, אין כלום. אנחנו בסך הכל אקראיים לחלוטין. ההיסטוריה מתפתחת בצורה אקראית. וזה בא לידי ביטוי, אגב, גם בדיון של הימים הללו, שאומרים, אילו רק היו אומרים לחיילים שם בטלפון שעה לפני כן להתכונן, כל זה לא היה קורה. זה, האילו הזה הוא מאוד קשה לעשות בהיסטוריה. אז לא היה קורה באותו יום. זה נכון. זה היה קורה אולי ביום אחר. ויכול להיות אפילו שניצלנו, אנחנו עדיין לא יודעים, ניצלנו כבר בפעמים הקודמות בגלל שהתעוררו והיו במגננה. טוב, אני רוצה לסיום הפרק הזה בשיחתנו לחזור לברית הגורל, שאני בעבר רבתי איתך קצת, אמרתי לך קצת, ששלפת את המושגים מהעבר, ואמרתי לעצמי, למה זה כל כך חשוב לי ימינו? אני לא הסכמתי איתך, אני כמובן מבטל את כל האי הסכמה של אז, בסדר? על זה נאמר מודה וכולי. אני רק אגיד לך, אני לא בטוח שלא אתה נתת מחדש בתוך השפה מילים שהיו שגורות מאוד לפני 40, 50, 60 שנים, הברית גורל, אתה החזרת את זה לדיון, אם מותרת בינינו מחמה מסוג זה, והיום אתה שומע את זה מכל כיוון, והגדילו לעשות בעיניי, זו הייתה תדמה, הנה, רציתי להביא את זה בפניך, אבל שאתה שומע ערבים, שמעתי בדואים, נכון. ודרוזים, שספגו מכות קשות מאוד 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 ביום הארור והקשה. שזה בנו. אחד הדברים. והם אומרים, אנחנו ברית גורל, ואני אומר, יום, תשמע, המושג הזה, שהוא כל כך יהודי וציוני, ותפס אותי כאיש צעיר פה בארצנו, אבל זה לא, אבל זה לא מושג יהודי ציוני. למה? זה מושג לאומי, של לאומיות בכלל. של הלאומיות המודרנית. ודאי. ולכן התהליך שמתרחש הוא התהליך הטבעי. ככל שקבוצות יותר גדולות עוברות את השלב של הברית גורל, הן יחד יכולות לייצר את ברית הייעוד. ולכן הקבוצות השונות במדינת ישראל, בין אם זה שמאל, ימין, דתיים, לא דתיים, בני מיעוטים, נכנסים שוב בתוך ברית הגורל, הן אלה שיוכלו לייצר. זה השלב המקדים לייצור ברית הייעוד, שהיא לאומית ישראלית, לא לאומית יהודית, בלבד. טוב, אני רוצה לשאול אותך שאלה אישית, ואל תתעצבן עליי, ובאמת נסיים בזאת הפרק הזה. לאור מה שאני אמרתי, שאתה בעצם החזרת את המושג הזה לתוך הישראליות, איך אתה מרגיש עם זה? תראה, אני מנסה להיות מנותק ממה שאני אומר. באמת, זה עכשיו אני קצת מודה. כי אי אפשר... תקשיבו טוב, זו סדנת הפילוסוף ההיסטוריון. כן. כי אם אתה לא מנותק,
קשה לך מאוד לנתח דברים. עכשיו, זה לא אומר שאחרי זה בבית אני רועש וגועש, אוקיי? אבל כשאני הוגה, כשאני חושב, כשאני מנתח, אני כאילו יוצא, מנסה להסתכל ומנתק את עצמי. אז מה זה חשוב? אני רק מסתכל. כמו שאמרתי לך עכשיו, זה לא מושג יהודי. ברית גורל, זה מושג בינלאומי. טוב, אבל ברית ייעוד זה כן מושג לא. יהודי. גם זה לא? ודאי שלא. טוב, הייעוד האמריקאי, הייעוד הצרפתי, הייעוד הזה של, של הקהילה האירופית. אוקיי. שמע, יש לך תכונות טובות, יש לך תכונות רעות, כמו כל אחד מאיתנו, אחת התכונות הרעות שלך זה האופטימיות הבלתי נדלת שלך. כן, האופטימיות היא... היא לא לטמון את הראש בקיר, אלא להבין גם את היתרונות שלך ולחזק אותם. כי להסתכל רק על החסרונות שלך, זה מכניס את החסרונות שלך לעומק עוד יותר גדול. אז אתה מסרב להכיר באופטימיות כחיסרון. אוקיי, דוד, אמור לי בבקשה, אתה עדיין אופטימי עכשיו ברגע הזה, חודש אחרי פרוץ המלחמה, מצפון כבר מיני מלחמה, הדרום עוד לא ברור איך ומה? אני אופטימי מאוד אפילו, לפחות איך שאני רואה את איך הדברים מתנהלים, אנחנו למעשה בונים מחדש בצורה הרבה יותר חזקה את האמון בין האזרח לבין הצבא שלו, שזה מאוד חשוב. האמון בין האזרח... זה קרה כבר. כן, בדיוק. וזה קרה תוך זמן קצר יחסית, בדרך כלל באומות אחרות זה לוקח הרבה יותר זמן. האמון בין קבוצות שונות בעם, במידה מסוימת, ועדיין נותר לנו האמון בין העם לבין הממשל שלו. וזה ידרוש עוד לא מעט תהליכים, אבל בסך הכל, אני לא חושב שיש עם אחר במצב כזה שהיה עושה את זה כל כך מהר. את האמון מול הצבא. את ההיפוך הזה של, של המגמה לפחות. טוב, אז לפני שנחזור ונבין איך זה קרה מול הצבא, אתה מדבר על העניין הפוליטי, אתה רומז עליו או נוגע בו, ואתה אומר, זה ייקח הרבה יותר זמן, תסביר. הפוליטיקה שלנו לא בנויה נכון במדינת ישראל. המקבצים של הקבוצות, האינטרסים של הקבוצות, סותרים מאוד אחד את השני, ואת זה אנחנו צריכים להתחיל לפתור. אם לא נפתור את הסתירות, אם לא נפתור את הסתירות הללו, אז זה ייקח הרבה יותר זמן. והסתירות באות לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים. אחד, זה אינטרסנטיות של מגזרים. כל מגזר הפך להיות, אני דואג לעצמי, אני לא דואג לעם ולאומה. כל מגזר, מכל הכיוונים. ואת זה צריך לבטל. את זה צריך לחסל כמעט. איך? איך מחסלים? רק בכוח. עכשיו במלחמה מגזרים רבים על זה. אנחנו נמצאים בתקופה של כוח. כוח זה אומר... לחתוך בכאב. אין פה חוכמות. לחתוך בכאב, כל מי שאנחנו מזהים שהוא מגזרי בצורה מאוד מאוד בולטת, לחתוך. ובשביל זה צריך מנהיגות חזקה, קריזמטית, נכון עם תוכן אמיתי, לא רק קריזמטית. נכון מאוד, בשביל זה זה לוקח לנו יותר זמן. אם הייתה לנו מנהיגות כזו, זה כבר היה קורה. אם אני אתרגם את דבריך... כל כמה שאתה לא רוצה להיכנס לפוליטי בדרך כלל, אתה מצביע על העילית המנהיגותית הישראלית הפוליטית של היום, ואתה אומר, היא בעצם אינה קשירה לתקופה. לאתגר, לעידן, נכון מאוד. לאתגר. אגב, זו סוגיה של כל הדמוקרטיות היום בעולם. יש משבר מנהיגות גדול מאוד בעולם. זה לא רק אצלנו. אוקיי? אם היה קורה כזה דבר בצרפת, גם שם מנהיגות הייתה נופלת. מקרון לא מצליח. לא, מקרון בכלל לא מקובל אפילו לצרפתים. טרודו בקנדה לא מקובל. טרודו בצרות, נכון? כן. טרודו בצרות, ביידן, בצרות. אם היו כאלה משברים במדינות הכי דמוקרטיות, זה היה קורה אפילו יותר מאשר כאן. אני חש, אולי אני טועה, ששולץ בגרמניה מצליח בכל זאת להתרומם מהנקודה הנמוכה שבו התחיל, נכון? או לא נכון? יכול להיות, אני לא עוקב טוב אחרי גרמניה כרגע. אבל תחשוב על האומץ שלו לבוא ולהודיע, כל מי שיתמוך רשמית בחמאס, מאסר וכיוצא באלה. זה והוא קורה... גם, רגע, והוא אמר עוד משהו שמאוד ריתק אותי לפני כמה שבועות, לא זוכר אם זה לפני או אחרי המלחמה, הוא אמר שיכול להיות שהגיע הרגע שאנחנו נצטרך לגרש מפה ערבים.
טוב, ההתעוררות היא כמובן כתוצאה מזיכרון סומטי שיש לגרמניה. הם מבינים בתוך הדם. בתוך ה-DNA כבר. אחרים, זה לא לוקח להם הרבה יותר זמן, אבל אפילו אם הייתה מתקפה על גרמניה, מצד מדינה אחרת, נגיד רוסיה, הם לא היו מתוששים תוך שלושה שבועות. ואנחנו עשינו את זה מאוד תוך שלושה שבועות. טוב. הכל יחסית כמובן. טוב. בואו נחזור. רגע, אני רוצה לסכם את הנקודה הזו בצורה הפוכה. אתה רואה כאן דמויות, כי נניח שאני מדבר על זה עם אנשים כל הזמן, אתה מכיר את הסלוגן. מי? תגיד לי מי. אתה מכיר כאלה? אני מכיר את הדפוס של ההיסטוריה. בדפוס של ההיסטוריה, בדרך כלל, המנהיגים נוצרים תוך כדי משבר. בעת המשבר. בעת המשבר, ובגלל המשבר. ולא הגדול, שהיו קודם לכן. והגדול מכולם צ'רצ'יל. צ'רצ'יל. מי שמכיר את הביוגרפיה. נכון, מי שמכיר את ההיסטוריה. צ'רצ'יל לפני כן לא היה כלום. מה שנקרא, ההיסטוריה שיוצרת את המנהיג, ולא המנהיג יוצר את ההיסטוריה, שזה בכלל תפיסת עולם מאוד מעניינת, גם בחקר העתיד. אנחנו טוענים שלא משנה מי המנהיג, התהליכים הם כל כך גדולים, הכוחות שמניעים, תהליכים היסטוריים כל כך גדולים, המנהיג בסך הכל מנווט. זה מה שתמון במשפט הרווח, אין מנהיג ללא תחליף, שהמשמעות נכון שלו, מאוד. העידן בסוף יצמיח לנו, יש סיכוי שיצמיח. נכון מאוד, נכון מאוד. יופי. אני מקבל את דבריך. שמע, איזה כיף, אתה היחיד שמקבל. די, די, די. מתוך התחזיות שלך ומתוך הניתוחים שלך. ספר לי על הצפי שלך את המלחמה הזו. אקדים ואומר, סליחה, אני אוסיף עוד משהו, את המלחמה הנוראה באוקראינה, גם ניבטה חזיתה, וגם זאת בספר 2048. לקח שלך ל-1000. 2048, שם ניבטה בערך סביב שנת 2008-2010, צאת הספר, את פרוץ המלחמה, עכשיו אתה ממש כותב אותה. אומר עוד משהו לתועלת האנשים בבית אלה שלא מכירים אותך, או לא נחשפו, ישבת כאן בשבוע הראשון של פרוץ מלחמת אוקראינה, ולהפתעתי אני וכולם, אמרת המלחמה הזאת תימשך שנים, כשכולם דיברו על שבוע 10 ימים, ובזה נגמר העניין. זהו, בוא נחזור למלחמתנו. זה דורש הרבה מאוד הקדמות, אבל אולי לצופים שלנו אני אציע מושג שלא הרבה מכירים. אנחנו קוראים לו הכוחות שמניעים שינויים. זה לא שינויים, אלא מה שמתחת לפני השטח, הדינמיקה שנמצאת מתחת לפני השטח. הרבה מאוד דברים שפורצים החוצה, למעשה הם פועלים כבר הרבה מאוד שנים. לפעמים, מאות שנים? לפעמים גם מאות שנים. אוקיי? עד אשר הם קורמים אור וגידים לאיזשהו אירוע או איזושהי תופעה וכן הלאה. תן לי דוגמה, לפני שתמשיך. למשל, מלחמת העולם הראשונה. אוקיי? אז אנחנו יודעים שהאיחוד של גרמניה, שזה היה 60 שנה קודם לכן, זה היה אחד הכוחות שמניעים, 40, אגב. 48, 48, נכון? 48, אבל אם נלך קצת יותר, הכוחות המניעים של מלחמת העולם הראשונה, זה היה דווקא הצרפתים שפלשו לגרמניה. ואת, אתה רואה שיש פה מה שנקרא משך. יש בהיסטוריה מושג של תהליך ומשך. יש דברים שפורצים מדי פעם, אין להם משמעות, ויש דברים שהם מאוד משמעותיים, שלוקח להם הרבה מאוד זמן, שהם קורמים אור וגידים, מתבשלים, ואז הם מתחילים לפרוץ במעין התפרצויות של הרגש. אין הרגש הוא רק פעם אחת. הוא מתפרץ באיזשהו סדר, באיזושהי תבנית, וכמובן, אם אנחנו מצליחים לזהות את הכוח שמניע, אז אתה יכול לראות תהליכים מראש, ולתת להם סבירויות, הרי אנחנו לא נביאים. לומר, סבירות שכך וכך יפרוץ בסביבות השנים הללו והללו. כאשר כל המטרה שוב היא לא להגיד, אנחנו אמרנו לכם. המטרה היא להטריע, להכין את עצמנו וכן הלאה וכן הלאה. מה שאתה אומר בעצם זה דבר מדהים, כי מה שאתה אומר בעצם שזה משהו שעניינו סטיחי. אסביר את המושג לתועלת אלה שאינם מכירים, בלתי נמלא. סטיחיה אצל היוונים גלי ים, אוקיי? אי אפשר לעצור אותם, אפשר לשובר גלים, אז זה לא עוצר את הגלים קיימים. ואתה אומר שבעצם פרוץ מלחמות משמעותיות, לא איזה קרבון קטן,
בעצם זה בלתי נמנע, זה סטיחי. לא. כן? זה מה שאמרת. לא. אם אתה אומר, זה כוחות, זה... אז הספר שלי לא הייתה ברורה. או התלמיד שלך... או שאני, אני לא ברור, בסדר. או שהתלמיד שלך, אני לא כל כך הבוקר ככה. אבל תמיד חזל אמרו, תלמיד טועה ברבות עולה. בקיצור, הרעיון הוא שיש תהליכים שמתרחשים, אוקיי? ואנחנו כיצורים תבוניים... אמורים להתמודד. אמורים להכין את עצמנו, למנוע את זה, או לחזק, אם זה דברים חיוביים. הרי זה כל הסיפור שלנו כיצור תבוני. עכשיו, זה לא שאין לנו מה לעשות. יש הרבה דברים שאין לנו מה לעשות. זו האמת, אוקיי? אבל זה לא ביהביוריזם טוטלי, לא. כלומר, לעתים זה כן סטיחי. כן. וואו. עכשיו זו סוגיה אחרת, אוקיי? זו סוגיה אחרת. מה הוקטור של כך, ההיסטוריה האנושית? וקטור נקרא לזה הכיוון שבו היא הולכת. כן, אם זה סטיחי במידה מסוימת, לאן זה הולך? הרבה פילוסופים עסקו בזה. אוקיי? אנחנו נמצאים בתקופה בהיסטוריה שהדעה המקובלת היא שהכל תלוי באך ורק מה אתה עושה, נכון, עם מי אתה מדבר, נכון, למי הרמת נכון, הטלפון. ועל זה אני רוצה להעמיד שאלה. כבר היום אתה שומע, ואנחנו בתוכנית כאן, לא שלי, אני לא עוסק בשום חשבונות ושום ועדות חקירה עבור הזעם. אבל אתה שומע מה שהולך מסביב, מדברים בזה, בשלטון וזה, ובצבא, והם צריכים לעוף וכל מיני. ואני אומר לעצמי, גם כאשר מנהיג, נניח תבוא ותגיד, המנהיג כשל כשל גדול בזה שהוא לא יהיה כל מיני, אתה צריך להגיד, סליחה, הכל בסדר, המנהיג הזה נשאר אם הוא טוב. למה? כי בעצם מה הוא השם? זה כוח סטיחי. אנחנו אומרים יותר מזה. אנחנו אומרים שבתהליכים היסטוריים, לא משנה מי המנהיג. המנהיג יש לו איזה כמה אחוזים שהוא משפיע או משפיע בסגנון, הוא יכול להעט או להעיץ תהליכים. או אם אני הולך לשאול אותך, אוקיי. פה בארץ יש לנו אמרה לזה. מה שאתה רואה מפה, אתה לא רואה משם. משפט עצום. עצום. יש לנו את הגרסה הישראלית שלנו, אבל בסך הכל יש תהליכים גדולים מאוד. מי שבאמת נמצא בתהליכי קבלת ההחלטות, יודע שהמנהיגים רק מקבלים החלטות בין מספר קטן של אפשרויות. זהו. אני תמיד אהבתי את האמרה שלמדתי מפרס, זיכרונו לברכה. מי? פרס. הוא היה אומר ככה, מנהיג חושב שיכול לשנות את המציאות. מה שהוא לא מבין, זה שהמציאות משנה את המנהיג. תגיד לי, ואני עכשיו אדלה דמות בפניך, שמי שמכיר את תולדות הדמות הזאת, זה בלתי יאומן בכלל, בלתי יאמן בעברית שלך, ידידנו וינסטון צ'רצ'יל. שמי שמגיע, מישהו יודע איך הגיע לשלטון? מי שיודע מה היה מעמדו קודם, הוא היה אדם גמור ומחוסל, התחסו אליו כאלה. כלום, לא אהבו אותו. אחרי זה מיד, אחרי המלחמה, באמת זרקו אותו. לא, זה הגדולה של הבריטים. אבל אין היום אדם אחד בעולם... שלא חושב שאחד מגדולי ההיסטוריה אי פעם היה צ'רצ'יל, וגם הבריטים ידעו את זה. אחרי שזרקו אותו, גם הם החזירו אותו להזכיר לך. כן, בסדר. אז זה לא... אז האישיות וההיסטוריה... אז השאלה היא אם אנחנו מבינים נכון את המרכיבים שיוצרים את התהליך, מבינים את ההיגיון של המרכיבים הללו, ואם יש לנו יכולת לעשות אקסטרפולציה של זה. אוקיי? עכשיו אנחנו צריכים להסביר אקסטרפולציה בבונה הזו. בעברית זה חיוץ, אבל זה עוד חיוץ, מלשון חץ. אני מנסה להבדיל חיוץ, כן, אקסטרפולציה. יש חיוץ לינארי. אני חושב שזה תגבור הנתונים או משהו כזה. חיוץ זה אקסטרפולציה לינארית. יש אקסטרפולציות שהן לא לינאריות. יש לפעמים מחזורים, יש לפעמים עקומות. נכון. אבל אקסטרפולציה באופן כללי זה לקחת מה שאתה יודע מהעבר ולהטיל אותו אל העתיד עם איזשהו היגיון ועם איזשהו... נכון. טוב, חיוץ, לא מסתדר לי בראש, אני אשאר באקסטרפולציה. תגיד לי, אתה חושב בוודאי ששכחתי את תחילת המסע שלנו. המסע שלנו זה, ידעת, איך ידעת, מה ידעת, מה הביא אותך לחשוב שבימים אלה, שנתיים אחורה, זה אותו הדבר בשביל תפרוץ המלחמה הזו. אחד המחקרים הראשונים שלי, באחד הספרים הראשונים, היה לנסות להבין אם יש דפוסים, באימותים, בהיסטוריה של המין האנושי. יש?
וחקרתי הרבה מאוד הוגים וחוקרים שמצאו דפוסים מדפוסים שונים. וכל דפוס יש לו היגיון מסוים, ויש לו כמובן איזה סדרי גודל, סדרי זמנים שונים. מה שעשיתי, אספתי את כל התיאוריות הללו, אוקיי? סידרתי אותם, ועשיתי תרגיל אינטלקטואלי פשוט. אמרתי, בוא נראה איפה כל המחזורים של כל ההוגים, אגב, כולם עשו מחקרים של 2000 שנה אחורה, של מלחמות, כדי לזהות את הדפוסים הללו. אמרתי, אני אחבר את כולם, ונראה אם הם מתכנסים לי באיזשהו מקום. וכולם התכנסו לי בשנת 2020 פלוס מינוס שנתיים. ואת, אני לא הבנתי את ההיגיון, אני הבנתי רק את הדפוס. אני אמור. אתה אומר לי שבדקת דפוסי מלחמות לראות, ואני, אם הבנתי, אני בודק עכשיו האם הבנתי את דבריך, ואז מצאת מחזוריות מסוימת, ואז אתה אומר לעצמך, על פי המחזוריות הזו, 2020, שנת מלחמות. מין הצטגנינות מדעית. כן, אם אתה רוצה, אם אתה רוצה, זה נכון. זאת אומרת, אני לא הבנתי, אני אגיד לך למה. רגע, כך הגעת למלחמת, גם על אוקראינה אמרת שהשנה היא 2020. נכון מאוד, כי אנחנו באיזשהו תהליך הרבה יותר גדול, הוא קשור, אנחנו קשורים לאוקראינה, וקשורים לסין, וקשורים לדברים אחרים שמתרחשים לכאורה בלי קשר אלינו, כי המין האנושי עובר תהליכים היסטוריים, ואנחנו סעיף בתהליך הזה. בחלק השני של השיחה נייחד לעניין אנחנו והעולם. עדיין אני רוצה להבין, אז כך הגעת למסקנה שפה תהיה מלחמה, אבל בגלל שיש איזה דפוס עולמי של מלחמות, זה, איך זה מגיע אלינו ולפלסטינים? לא, אנחנו, כפי שאמרתי, אנחנו סעיף ממשהו יותר גדול. זה לא אצלנו בלבד. זאת אומרת, יש פה סימפטומים אוקיי. שהם מתארים תהליכים הרבה יותר גדולים שמתרחשים במקומות אחרים, ואם אתה רוצה, הסימן הברור לכך כן, בימים אלה, כן. זה שהאמריקאים הם הראשונים שהבינו את זה, תכף. והביאו לפה שתי משחטות גדולות. שני... אוקיי. כן. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, האם אותו מנובל פלסטיני שמתיישב על אופנוע ובא לרצוח יהודים בישראל ולהתעלל בגביעות, באנשים, בילדים, לא נרחיב, הרי הוא לא ידע שהוא חלק מכוח ותהליך עולמי. נכון. אנחנו רובנו לא יודעים. אנחנו רובנו לא יודעים איך אנחנו קשורים לתהליכים. אז איך אני מחבר אותם? אז מה שאתה צריך להבין זה מה מניע מה שנקרא אוכלוסיות גדולות. לפעמים יש פה ושם תהליכים היסטוריים, איזה מישהו שעושה משהו שהוא אין לו קשר בגלל שהוא משוגע, וזה לא, אין לזה אפקט. אבל לפעמים מקבץ קטן גדול של אנשים, כשהוא בתוך קונטקסט מסוים, יש לו אפקט בלתי רגיל. עכשיו, הוא לא יודע את זה. חייל יודע את הקרב, חייל יודע מה המטרות של הקרב, חייל לא יודע כלום. מעט מאוד אנשים, ככל שאתה עולה למעלה, יש להם תפיסה יותר רחבה והבנה קצת יותר רחבה, וגם זה לא בטוח. כי אנחנו יודעים, בהיסטוריה רוב המנהיגים לא מבינים תהליכים. הם עושים מעשה, ומתברר אחר כך שזה לא משית, זה לא, המטרות שהם הציבו למעשה הזה, זה לא יתממש, אלא משהו אחר לחלוטין. אפשר להגיד הרבה דברים, ויש האומרים לא מעט דברים, ואני, זה לא פוליטי מה שאני הולך להגיד, בסדר? על בנימין נתניהו, אבל דבר אחד אי אפשר לקחת ממנו. הידע ההיסטורי הרחב והנרחב שלו. נכון? אתה מסכים? כן. אבל זה לא אומר שלא טועים. כי כולנו לא מבינים היסטוריה. בוא נגיד את זה בפירוש. כל אלה שחושבים שמבינים היסטוריה, אז כדאי מאוד שילכו לקרוא פעם את פוקויאמה. אוקיי? למה? כי לוקח הרבה זמן קודם כל עד שאתה יודע מה התרחש, ועד שאתה נותן לזה איזשהו הסבר, וגם אז מתחילים להיות ויכוחים, איך אתה מסביר. אז את זה אנחנו עושים לקראת בחלק השני על האירועים עכשיו. אני נמנעתי עכשיו מלשאול, ועכשיו נעלה את זה לשולחן, אז מהו אותו דבר גדול המתרחש עכשיו עולמית? אנחנו למעשה... רגע, שהמלחמה הזו היא חלק ממנו, נכון? אנחנו עדיין בשלב... שלאחר מלחמת העולם הראשונה והשנייה. זאת אומרת, יש אנשים שחושבים מלחמת העולם השנייה נגמרה, העולם השתנה, זהו, זה פרק בהיסטוריה. לא, אנחנו עדיין בפרק נוסף של מלחמת העולם השנייה. תסביר, אני אמור. עכשיו להסביר. כי 75 השנים שחלפו כבר טיפה יותר, שחלפו מאז, הן היו שנים...
מצוינות. מצוינות, חדשות, לא? פאקס, איך נקרא את זה, פאקס אמריקנה? לא, זה לא נכון. כי הם ניהלו מלחמות כל הזמן. לא, זה נרטיב שהוא לא נכון עובדתית. מאז מלחמת העולם השנייה, פחות או יותר, נהרגו כ-70 מיליון איש. שני שליש אזרחים. מאז מלחמת העולם הראשונה, השנייה, ועד היום, עוד כ-100 מיליון איש נהרגו. במלחמות ממלחמות שונות. הייצור הזה הוא היום ונורא. אז. שזה עוד סוגיה, למה? נכון, כי זה המין האנושי. לא, לא סתם, אי אפשר להגיד זה. מה הכוח המניע הזה? ממה הוא נובע? אם אפשר לטפל בו? האם אפשר וכן הלאה. זה הסוגיות הקשות. אז אני רוצה בסופו של דבר להבין. הכוח המניע הזה שאתה מדבר עליו, שיוצר את הגשר מ-1945, מביא אותי ל-2023, אתה אומר, הנה המלחמה, תסביר לי. עכשיו אני אגלה מה סודה של המלחמה הנוכחית שאני בא. לפחות את הקונטקסט, כפי שאנחנו מבינים אותו היום. אולי ייקח לנו עוד 200 שנה להבין, אבל אנחנו מנסים. מלחמת העולם השנייה הסתיימה בניצחונם של דמוקרטיות ושל העולם המערבי באופן כללי. אוקיי? פחות או יותר. רוסיה מה זה? לא, בלי יפן אז מה זה? בלי ארצות הברית, בלי ארצות הברית, רוסיה לא הייתה יכולה לעשות כלום. בלי הנשק שלה. יפן לא הייתה דמוקרטית. אמרתי, יפן. כל אלה שהפסידו, לא קיבלו את ההפסד כדבר מובן מאליו. זה, הרבה אנשים חושבים, זהו, הכרעת המלחמה, גמרת, כולם עושים שינוי פאזה ואומרים, הפסדתי, נגמר, לא. כל הישויות המדיניות הללו וכן הלאה, מאמינים באמונה שלמה שדמוקרטיה זה לא דבר טוב. לא דבר טוב למין האנושי, אנחנו חיים בדמוקרטיה, אנחנו בטוחים שהדבר הכי גרוע זה הדברים האחרים, זה לא דמוקרטיה. אתה מדבר על, נקרא לזה, מדינות הציר. כן. גרמניה, כן, יפן. נכון, רוסיה, ודאי. של אז. של אז, אוקיי? ואז התחילו האסטרטגים להבין למה זה קרה. הרי כוח צבאי לכולם היה. מה הדבר העיקרי, אבל הליבה, שגרמה לניצחון הזה? והאסטרטגים הגיעו פחות או יותר למסקנה הזו, אני אומר את זה בפשטות. הם אמרו ככה. ההבדל בין דמוקרטיות לבין דיקטטורות וכן הלאה, הוא לא באמצעים, הוא לא במשאבים, הוא לא באמונה בדרך, לא. זה לא מה שיוצר. זה לא בערכים, אוקיי? מיד חוץ מאשר ערך מסוים. הם זיהו שהדבר העיקרי זה החוזה הבלתי כתוב. שיש בדמוקרטיות בין האזרח, הצבא שלו והמנהיג הפוליטי שלו. בדמוקרטיות האזרח יודע שהם עובדים בשבילו. בדיקטטורות האזרח יודע שהוא עובד בשביל, הוא נתין, הוא בסך הכל עובד בשביל הצבא שלו ובשביל המנהיג שלו. הדבר הקטן הזה יש לו משמעות מרחיקת לכת, כי בשעת משבר, אתה רואה את זה גם היום, בשעת משבר, האזרח בא ואומר, אני נרתם להציל את הצבא, להציל את הפוליטיקה, להציל את המדינה. למה? כי זה שלי. במדינות אחרות הם לא חושבים זה שלהם. זה לא, אני נתין. אני של המנהיג, אני של הצבא, ובשביל זה יש הבדלים, למשל, אם ברוסיה, למשל. אם אני של הצבא, אם אני יכול, אני אשחק אותה חיה לעמיד צבייק. בוא נמשיך הלאה, אני בטוח שאתה מסכים. אוקיי. הם ניסו כל הזמן לזהות איך מפרקים את החוזה הזה בין השלושת הגורמים הללו. וניסו כל מיני דברים, אנחנו בתהליכים של ניסויים, כל פעם עושים משהו אחר. אוקיי? ניסו טרור, אנחנו עדיין בתקופה שהרבה אנשים חושבים שזה טרור. וכל הזמן מחפשים תורת לחימה אחרת. אתה זורק לי כל הזמן פצצות צד שאני צריך לסטות ואין לנו זמן. עזור לי לזכור. שבעתיד המשפט המדהים שאמרת שם, אני שם ספוט עליו, אנחנו נדון בו. אמרת, כולם חושבים שזה טרור וזה משהו אחר, אני הוספתי. לא, זה לא טרור. אמרת. יש פה תורת לחימה סדורה. אבל אנחנו סדורה. לא יכולים להיכנס לזה. לא עכשיו, יש פה תורת לחימה סדורה, אוקיי. עדיין באותו מאבק בין
תפיסות עולם, הרי מה המין האנושי מחפש בהיסטוריה? לא, אל תיכנס לטרור, אין לנו זמן. לא, בלי טרור. מה המין האנושי מחפש למעשה? הוא מחפש סדר, הוא מחפש לארגן את עצמו כדי לטייב את החיים של כולנו. ופה יש ויכוחים, מה שיטת הסדר הטובה ביותר? יש כאלה יטענו ההמונים והם מחליטים ומשנים ויש כאלה שטוענים לא, תיתן להמונים זה קטסטרופה. ולכל צד אגב יש הוכחות. תוסיג יקירי, ואני שומע אותך, ואני עדיין לא מצליח להבין מה בין כל זה לבין אנשי עזה. יופי. לבין השבת השחורה האחרונה. אוקיי. עכשיו, חלק מהתהליך הזה של לנסות למוטט, הרי, למה העולם המוסלמי הוא נגד המערב? למה? הרי המערב מביא דברים טובים. מהסיבות הקלאסיות של פונדמנטליזם. לא. מודרנה ו... אבל מה זה מודרנה? מודרנה זה זכויות פרט, זה שוויון נשים גברים, זה... הם מתנגדים לזה כי זה חלק מהתרבות האסלאמית של מבנה חברתי אחר, שהוא יותר טוב מבחינתם, שהוא יותר מאורגן ויותר נכון ויותר ערכי והוא יותר עם ענווה. זה לא סתם, אנחנו מזלזלים באחר, זה הדבר הכי גרוע שקורה לנו. כי כל צד מזלזל, דרך אגב. הדיקטטורים מזלזלים בדמוקרטיה, דמוקרטים מזלזלים דיקטטורות. אוקיי. Okay. עכשיו, בתהליך הזה, אנחנו עוד איזושהי פינה בעולם של דמוקרטיה, שמנסה גם להביא דמוקרטיות לאזור, לעולם, וגם מתנגדת לערכים מסוג אחר ולתפיסות שלטוניות מסוג אחר. זה בלשון פשוטה, ואם אתה רוצה שאני ארחיב כרגע על תורות הלחימה שמתפתחות, לא. אז נעשה את זה בהזדמנות אחרת. בדיוק כך. נכון מאוד. אני רוצה להבין, עכשיו, קרבת אותי לנקודת ההתנגשות הגדולה בינינו היהודים בארץ ישראל, והיהודים במרבית העולם, במרבית יהודי העולם, לבין הפלסטינים, נניח, אני לבין העזתים, כן? איך זה לא העזתים. אלא? זה עולם האסלאם. זה האסלאם. איך זה מביא? וכרגע, באסלאם, הפונדמנטליסטים דומיננטיים, כמו שקורה בדרך כלל. איך זה מביא למלחמה ב-2020? איך זה מביא למלחמה בעזה ב-2023? כי העולם האסלאם, הפונדמנטליסטי, אוקיי? לא מקבל את זה שאנחנו נמצאים פה. הוא לא מקבל את זה לא רק בגלל שזה עניין דתי, אלא הוא מקבל, הוא מבין במודע או בתת מודע שההצלחה של דמוקרטיה פה בעצם מאתגרת את כל התרבות שלהם. ואנשים מתעוררים לאט לאט, ולכן הם צריכים להוכיח שהדמוקרטיה הזו היא נמר של נייר. האדון פסיג הנכבד, עכשיו זרקת את הפצצה המרעישה ביותר מבחינתי. אתה בא ואתה אומר... שהיסוד הגדול של המאבק הגדול בינינו לבין הפלסטינים במזרח התיכון, הוא איננו מאבק לאומי, גם יש בו תרובת הלבוש, את הכסות הלאומית, דתית, כן, יש גם כסות דתית, אבל יש פה יסוד הרבה יותר מרחיק לכת. אנחנו, ביותנו דמוקרטיה, אנחנו איום עליהם כי הם אינם רוצים את הדמוקרטיה, והן ההתנגשות בין התרבויות הגדולות. נכון, זה מה שאמר. נכון, אבל זה משתנה אחד, תזכור. תמיד במאבקים כאלה זה כמה משתנים שחוברים יחד. אוקיי, אנחנו כרגע מנתחים את הקשר של מה שקורה פה למלחמת העולם השנייה, במשתנה הספציפי הזה, כדי להבין שאנחנו חלק ממשהו נוסף שאנחנו לא שמים לב אליו. טוב, עכשיו אני רק ברשותך אבדוק כמה זמן, כי שמעתי שנה דיברה, לא שמעתי מה. ענת, נותרו לנו עוד קצת דקות, אין לי זמן פה. שאלה אחת, בסדר? כן. אני רוצה להתבונן בעזרתך, בתופעה שאני לא מצליח להבין אותה. לפני שבוע עדיין היינו חבוטים, מאוסים, מקוללים, BDS פה ו-BDS שם, ורוג'רס כזה ואחר, וכולם נגדנו. מימשנו טוב מאוד, העולם כולו נגדנו. ופתאום היום אני מסתכל, ואני לא מבין מה הולך מסביבי, סביבנו. איזה מין אהדה בעולם, ואיזה גילויי אהבה, ותאורה, ועניינים, והפגנות, ופריז, ושרים התקווה, והצדים של ביידן. תסביר לי. שלא נתבלבל. אל תתבלבל. זה רק לתקופה קצרה. כי אנחנו... כי גם אנחנו, בעצם קיומנו, אנחנו
אצבעות בעיניים לעוד הרבה דברים. תסביר לי. אז בואו נראה, דיברנו על אסלאם, בואו נדבר על הנצרות, אוקיי? לא סתם יש אנטישמיות חדשה. כי שאני לא מבין אותה. כן, אז אני אנסה לתת לה הסבר מסוים, כמה הוא נכון וכמה הוא לא נכון, זה ההיסטוריה התוכיח. עצם הקיום שלנו כמדינה מצליחה, אוקיי? זה למעשה אנטיתזה לדת הנוצרית. מאוד פשוט, הנצרות נבנתה על תורת החילופין. הם the new Israelites, הם היהודים האמיתיים, אוקיי? והוכיחו לנו את זה במשך כ-2,000 שנה. היהודים ברוח, הם אמרו עליהם. כן, על הם הוכיחו לנו, אתם, זהו, נעזבתם. אנחנו למטה והם למעלה. התקומה שלנו היא אנטיתזה לנרטיב דוגמה דתית של 2,000 שנה. עכשיו, לקח לקתולים זמן עד מלחמת ששת הימים, עד שהתאוששו ועד שזה... והאפיפיור. והאפיפיור הגיע לפה ואמר מה שהוא אמר וכן הלאה, ואתם לא הרגתם את ישו וכן הלאה, אבל עדיין... אגב, לא הרגנו את ישו היהודי. אבל הכוחות המניעים הללו נמצאים עדיין מתחת לפני השטח. ככל שאנחנו נצליח, אז אנחנו בעצם עושים להם, אתם... טעיתם, 2,000 שנה. מה שאתה... עכשיו, רגע, רגע, רגע. ככל שאנחנו נפסיד... אנחנו פופולריים. כי הנה, תורת החילופין עדיין עובדת. ולא זו בלבד. עכשיו, זה קשה לומר את מה שאמרתי כרגע. אני מקווה שהצופים יבינו את זה, איך שאני לפחות אומר את זה בספק הראוי. ולא ייקחו את דבריך, יתרגמו אותם וישלחו אותם לאפיפיור. אוי, אוי, אוי. שמע... אנחנו למגינת ליבי נעצור, יש לי עוד שאלות אליך, אבל אני מבקש שאפילו שקבענו איזה מין כאילו עיקרון שאחת לכמה שבועות, אני מבקש שהפעם בגין המלחמה הקשה, שתחזור אלינו במהרה בימינו, ועוד שאלה אחת, בסדר? אני מחפש נבואת נחמה. יש לי איזה נבואה, חשד נחמה קל, שממשבר מסוג זה, ועל פי עיקרון שממשברים קשים ביותר, העם היהודי תמיד צמח בטירוף. אז יש לי חשד שפה התרחש איזה מין היפוך. די עם המחלה שאכלה בנו לא רק שנה האחרונה, 10 שנים לדעת, אולי יותר. כלומר, פחות מחלוקות, יותר הסכמים. לא יודע מה. אני חושד שזה מה שאתה, באופן חיובי, שזה מה שיצמח מעכשיו. ואתה? צר לי. כן? זה רק אוסם הצידה, שוב. יש לנו פה מאבקים אותנטיים. שבאים לידי ביטוי בתופעות מכוערות בינינו. אבל יש פה מאבק אידיאולוגי קשה. המאבק האחד, צד האחד, בא ואומר, פיתחנו נרטיב במשך 2,000 שנה, הוא הוביל אותנו עד כה, ימשיך להוביל אותנו מפה והלאה. גם אלה לא מבינים שזה נגמר גם. אבל הם עדיין מחזיקים, והם מרגישים שהם יתחזקו והם יהיו אגרסיביים, אז... זה מה שיהיה. זה מה שיהיה. הצד האחר בא ואומר, נגמר 2,000 שנה. הנרטיב הזה שהחזיק אותנו לא ימשיך להחזיק אותנו פה. אנחנו צריכים נרטיבים חדשים. אנחנו צריכים לעשות התאמות. אנחנו צריכים להיכנס ל-121, מיינדסט של ה-121. עכשיו, זה בא לידי ביטוי בכל מיני דברים קטנים. שתופעות כמו סעיף ה... אני יודע מה... עזוב איזה סעיף. זה או אחר. זה מה שנקרא התופעות שמעל פני השטח. אז אתה לא רואה אותנו מעוד חודשיים או חודש או 3 חודשים, אינני יודע מה יקרה בתקופה הזו, קל יותר, קל פחות. אתה לא רואה אותנו מתחילים להבריא חברתית פנימית? צר לי לא. כתגובה למלחמה הזאת? אלא אם כן, אנחנו נגיד... זה, נסכים, כל הקבוצות יסכימו, אוקיי, בוא נבנה משהו חדש. כרגע הקבוצות, כרגע, כל אחת מתחפרת באזור שלה, ואומרת, נחכה, לא עכשיו. דוד פסיג, משום האופטימיות שרבצה עליי, ירד עליי כמו ענן, משה רבנו, התפקיד מועד, שלי הוא לא... ירד עליי ענן פתאום של אופטימיות הסוברת וגורסת, שזה מה שיקרה אחרי המלחמה הזאת. אבל כן יקרה משהו טוב. או! אבל לא בגלל המלחמה הזו. מה יקרה טוב ובזה נגמור כי באמת? כי אנחנו התחלנו את התהליך של הבירור, שדיברנו עליו כבר. הוא ייקח יותר זמן מה שכולנו חושבים. אבל יכול להיות שיהיה פחות אלים, פחות עם שנאה ואש זרה כן, בעיניים. זה, כן. זה תוצר של עכשיו. זה כן. ובעניין הברור... הנה, אופטימיות.
אופטימי. אופטימי. יופי, הוצאתי את זה ממך. ובניין הבירור אומר זאת, גם דן שפטן חושב כמוך. אמרתי לך את זה כבר.